לך יש שאלה? לי יש שאלה. אז תשאל בהכפת הזאת. לא, בסדר, אני לא נעשה לך. איך... לגבי הרגשות מצד האחר, זאת אומרת שאתה ברגע שאתה מגיע למקום שאתה מדבר עליו, נניח? נניח. נניח. איך, האם הרגשות הם, מה השינוי בעצם שאתה יכול לספר לנו עליו, מבחינת הרגשית? אם אני אגיד לך שהשינוי, אני בבעיה. אם אני אגיד לך שאין שינוי, אני גם בבעיה. אנחנו בבעיה גם ככה, מה זה משנה? אבל זה לא פותר את הבעיה שלי, כי יש את הבעיה, עדיין יש בעיה. לא, השאלה היא באמת, כאילו, מבחינת הרגשות, איך אתה... קודם כששלום הציג את השאלה, הוא אמר ככה, אנשים סבורים שבמקום שמגיעים לאחדות, אז זה מעיין את הרגש. האם זה נכון? כאילו, אתה נהיה אפתי או משהו בסגנון הזה. למה קשה לי לענות לך? בוא נסביר את מהות השאלה. אתה שואל, כשבן אדם מבין הכל, נניח, איך הוא חווה, האם מה קורה למערכת הרגשית שלו? כן. ועכשיו, למה אני לא אמור לענות לך, כאילו, למה? כי אתה מבקש שאני אגדיר לך משהו. לא, בגדול כזה, לא... תקשיב. אבל במקום של אין צורה, אתה מתבקש... אני מנסה להסביר לך שבסוף לא יהיה לך מוגדר. אתה אומר, לא, תגדיר לי, תגיד לי, ובסוף זה יהיה ככה או ככה. אה, תגיד לי, זה לא מוגדר. אני אומר לך, אבל בסוף אין הבדל. לא, אבל תגיד לי, בסוף שזה, זה יכאב לו, לא יכאב לו. אני מנסה לצאת ממנו, אני רוצה לצאת לך מההגדרה, אתה אומר, תגדיר. אבל גם אם אני אגיד לך שזה לא מוגדר, גם זה ההגדרה. כל התשובות פסולות. אם אני אגיד לך שבסוף אין הבדל בין יש רגש לאין רגש, אז גם התשובה לא נכונה. כי כל פעם הגדרתי. תראה, כל תשובה שאני לא אתן לך, תדפוק אותך, למה? אם אני אגיד לך בסוף, מרגישים רק טוב. לא על טוב ורע, אני מדבר על... תקשיב. תקשיב. אם אני אגיד לך בסוף מרגישים רק טוב, אתה ישר בודק רגע, אני מרגיש רק טוב, לא רע, אני רע לי. תגיד לך בסוף מרגישים רק רע, רגע, אני מרגיש רק רע, לא, רע לי. בסוף לא מבדילים בין טוב לרע, רגע, לא מבדילים בין טוב לרע, לא, רע לי. אני לא מדבר על טוב לרע. כל דבר, כל תשובה שאני לא אתן לך, אתה ישר תעשה השוואה לעצמך, ותגלש אותה רחוק ממנה. אבל לא מדבר על טוב לרע, אני מדבר. אתה יודע איך מרגישים בסוף, כמו שאתה מרגיש עכשיו. אוקיי, זה שאתה יפה, אתה בסוף. אלא מה ההבדל? קח את כל הצורות, קח את כל הצורות האפשריות, חבר אותם, מרבב אותם, מה שאתה רוצה, יש לך לי בסוף. אורית? לגבי הנושא הזה, מה הבנת את? הבנתי שאין אפשרות לוגית לענות לשאלה הזאת, כיוון שכל תשובה תביא אותנו לעולם הצורות, אותם הנפרדות, והשאלה שלו מתבססת, שלו, עכשיו. השאלה מתבססת על המאחדות כביכול, ולכן לא יכולה לבוא על התשובה. אבל... אבל... גם מה שאמרת עכשיו זה לא נכון. למה זה לא נכון? כי בעצם מגדר תפוך. מה אמרת? אמרת, ובסוף זה לא מוגדר. ובסוף זה גם מוגדר ולא מוגדר? ואז אתה עושה השוואה לעצמך, אתה אומר, רגע, אבל אצלי זה כן מוגדר, אז אולי אני לא באחדות? בסוף אין הבדל בין אחדות לנפרדות. בסוף אין הבדל בין... זה לא שבסוף אין הרגשות. בסוף אין לך הבדל. זאת אומרת, רגע, אבל אצלי יש הבדל. לא, אבל אין, לא אמור, אמור להיות לך הבדל ושלא לך הבדל בין יש לאין. זה לא שאתה מפסיק להרגיש פתאום... לא, זה לא ששאלנו, כאילו סתם, כאילו... עכשיו בכל זאת בוא ניתן, עכשיו בכל זאת בוא ניתן דברים מעניינים. מה החסרונות של האחדות, הוא אומר, עוד חסרונות? יש כל דבר חסרונות יתרונות. נטל חוויה. שנייה, שנייה. חיסרון, נגיד, שאתה לא יכול לסבול. לדוגמה. חיסרון בבעיה רצינית. חיסרון בבעיה רצינית. איך אני יודע שזה בעיה? כי יש יתרון בכל דבר. כי מהצד שלה לא יכול לסבול, החיסרון שאתה לא יכול לסבול. מצד שני, אם אתה באחדות ואתה מגיע לנפרדות, אז אתה סובל באמת. יש גם צד הפוך. כי כל בן אדם בבן אדם שסובל, הוא אומר, טוב, אם אני חכה באחדות, אולי יהיה לי טוב, נניח. אבל אם אתה באחדות ולא טובך, אז אתה באמת סובל. יש לזה הפוך. כי כל בן אדם ובן אדם אומר, אם אני רק אחליף את הצורה של המציאות, יהיה לי טוב. עכשיו, בן אדם שמבין שלא משנה איזה צורה הוא לא יחליף, תמיד יהיה לו רע. אז הוא מצד אחד באחדות, מצד שני, אם הוא לא באחדות, אז עכשיו רע לו בכלל, הוא אומר, כל הצורות רע. הוא חווה את הסבל יותר עמוק, לדוגמה. סתם, נתתי לכם דוגמה, נגיד, לגבי סבל. אתם, מצד אחד הוא לא סובל בכלל, מצד שני, אם הוא סובל, אז הוא סובל הכי הרבה. עכשיו, יש, בוא נגיד, נדבר על נושא של טווח רגשות. אחד החסרונות הכי גדולים, אנשים חושבים שאם אתה מגיע לאחדות, אתה כאילו אין לך יותר רגשות. בפועל,
באחדות יש לך יותר רגשות. למה אתה רגשות? כי אתה מאפשר לעצמך להרגיש יותר רגשות. כשאתה בנפרדות, אתה לא מאפשר לעצמך להרגיש פחד, כעס, חרדה, תסכול, אתה רוצה לברוח מהם. לא רוצה אותם, לא רוצה אותם, לא טובים. הצורה הזאת לא טובה, אתה מצמצם את עצמך, אתה אומר, זה צורה טובה, זה צורה רעה. אם יש לך שכל של אחדות, טוב לך מכעס וטוב לך משמחה. שם טוב לך. אתה מגדיל את רמת החוויות שלך. אתה מאפשר לעצמך. אבל למה? כי מצד שני, אבל אתה מצמצם. אני אריך. איך אתה מצמצם? יש לך רגש אחיד לגבי כולם. גם. מצד אחד, אתה, יש לך רגש אחיד לגבי כעס ושמחה, ושניהם טובים לך, זאת אומרת שצמצמת. אתה פחות מרגיש את זה. מצד שני, הרווחת, כי אתה עכשיו יכול לחוש יותר צורות. יש את כל הווריאציות, הבנת? זה... אבל זה... אני מבין לדיון בסתר על האגו? זה מקפיל לכל דבר שאת רוצה.